באמת העלה אותה מהתחתית עד הפסגה. נכון, לקח אותה ממקום לפני האחרון בטבלה, הביא אותה לסגנית אחרי מכבי תל אביב. דווקא בישורת האחרונה של הליגה, מכבי חיפה סובלת מרשימה ארוכה של שחקנים פצועים, כשחלקם סיימו את העונה וחלק אחר בספק גדול להמשכה. אחרון השחקנים המושבתים שככל הנראה סיים את העונה הוא השוער אמיר עדר. עכשיו בעיטת שוער לבני סכנין, אחמד ג'בל בועט חזק לעבר מרכז המגרש, דקל קינן עולה וזוכה בכדור, הכדור מגיע לבוקולי. והכדור עכשיו זה חמד גנאים, נותן אותו לדדי בן דיין במרכז המגרש, מחזיר אותו לחמד גנאים. חמד גנאים מאבד לתורג'מן, תורג'מן לשובל גוזלן בתחילה שמתפרצת מהירה. כוכבה הבלגי של צ'לסי נמצא בדרך החוצה מהקבוצה, וזאת לאחר עימות תקשורתי עם מוריניו בעקבות ההפסד 3-1 לאתלטיקו מדריד בחצי גמר ליגת האלופות. עזר ביקר את מוריניו כשאמר צ'לסי לא בנויה על שחקני כדורגל. חוץ מאלון תורג'מן עם 14 שערים ומלך שערי הקבוצה, הסקורר של חיפה, הסקורר שבמכבי חיפה לא רוצים לחשוב מה קורה בלעדיו, ושובל גוזלן הצעיר שכלל לא היה בתוכניות. אתה יודע, ספורט פאנל, המכללה לתקשורת ספורט בניהולו המקצועי של נדב יעקבי, לפרטים והרשמה 1599 50 2014.